מי חטף אותך? אזרחים. אנשים. איך הם נכנסו אלייך הביתה? פרצו את הדלת. אני רואה ילד בן 17, 18 אולי, מחזיק שלוש שמנת מתוקה כזה, שמנת להקצפה, מהמקרר. ואני אומרת לו, זה כאילו? זה, מכל מה שהיה בבית, זה מה שבחרת לי? נורא מצחיק, זה היה באמת. והוא מראה לי את התיק שלי, הוא אומר לי, מסרי, מסרי. אז אני אומרת לו, יש בארנק, כאילו. זה הכל את מול איזה ילד בן 17. מול איזה ילד בן 17, ואז מגיע האיש הנוסף, המבוגר, עם הסכין, היה לו אפוד. אפוד וסכין. סכין. סכין גדולה, לא סכין מטבח. סכין. חובדת. תראית את זה בחיוך, אבל תראית מי שזאת אימה. כן, כן, זה אימה. לגמרי. אני קפאתי. זאת אומרת, עשיתי, קפאתי. הם לקחו אותי כאילו בכוח, תפסו אותי בשתי הידיים, הייתי עם פיג'אמה, אז הם כיסו אותי בסדין של המיטה, לקחו את הסדין שהיה על המיטה, כיסו אותי. לא. חיפה. כשיצאתי מהבית, דחפתי את נשי החוצה וראיתי אנשים עם נשקים, עם רובים, באים לכיווני. ואז הגיע הקלאב קאר. קלאב קאר זה? זה רכב גולף כזה. של הקיבוץ. של הקיבוץ. ודוחפים אותי לקלאב קאר ולוקחים אותי לכיוון השער של הקרם ומשם לרצועה. נכנסתי לקלאב קאר והורדתי את המשקפיים שלי, כי אמרתי שאני, זה הדבר הראשון שעשיתי, אני לא יכולה בלי משקפיים. החזקתי אותם ביד וחיבקתי אותם מתחת לסדין. הם לא ראו שנכנסתי עם משקפיים. ואנחנו יוצאים וכל ההמון, ואז אלפים, כל השדה, זה הנחיל של אנשים, כל השדה. שיוצאים? שיוצאים מהכפר ובאים עלינו, ונשים וילדים, והטרקטורון של אבא שלי, עם שני ילדים, ילד בן 4, 5, לא יותר, ועוד ילד בן 15-16, שבא לכיווני. ואני רואה שזה הטרקטורון של אבא. בא לכיוונך מכיוון חאן יונס? כן. הוא כבר הספיק לעשות דרך אחת ועכשיו הוא חוזר? ועכשיו הוא חוזר. ואת נוסעת איתם דרך השדות ועוברים את הגדר. שם אנחנו מעבירים אותי מהקלאב קאר לרכב. רכב שהיה בו דם. ואני יושבת. כן. ואז אנחנו עושים, מתחילים לנסוע בתוך חאן יונס. פתאום הם הכניסו לרכב את תמי מנירוז, תמי מצגר. תמי הייתה פצועה, היו לה, גם הפנים שלה היו חבולות מאוד, וגם הרגליים, גם הרבה פצעים ברגליים. לקח לי כמה שניות לזהות אותה, ואני, תמי, זאת נילי, תמי, תמי. אנחנו בסדר, חיבקתי אותה. את שואלת אותה על בן הזוג אנחנו של? אנחנו לא מדברים. לא אנחנו לא מדברות, אנחנו לא מדברות בינינו. באותו רגע, אנחנו שתינו בהלם טוטלי. ואת מבינה מה הולך לקרות עכשיו? לא, אני לא מבינה כלום, אני לא מבינה. אני לוקח לי הרבה מאוד זמן להבין מה קרה פה. אני לא מבינה, אני רק נוכחת. ואז אנחנו מגיעות לפתח של המנהרה. מה זאת אומרת לפתח של המנהרה? בגדול זה איזשהו מחסן כזה. ויש שם פתח, כאילו, בתוך האדמה יש פתח של מנהרה. אני רואה שיש איזשהו מסע ומתן בין האנשים שלקחו אותי והכניסו אותי ברכב, מאלה שנהגו באוטו הזה, לבין מי שכאילו מסרו אותי לידיים שלו, או שמכרו אותי לידיים שלו, אותי ותמי. אני רואה שמתנהל שם מסע ומתן. אני יודעת שהם מדברים ביניהם עם הידיים, וככה וככה, ומתנהל מסע ומתן. זה דברים שאני מבינה בדיעבד, כי אני לא מבינה אז שמוכרים אותי לחמאס, שלא האזרחים לקחו אותי, אז באותו הרגע זה... זאת הפעם האחרונה שתראי אותם. את מי שלקח, את החוטפים שלי, כן.